אתה קודש בשמך קודש, קודשים בכל יום, יאללה לוחוס אלו, ברוך אתה אדוני, פועל הקודש. אדם חבר מכל עם, ואף איזם מרצי סבור מיור, ובאמתון מכל עלו שני, תקדשון במצווי שכו, וכרתון מלכין עבידו שכו, שמך גודל הקודש עלינו, קורוס, ובתית לא נתנו אלינו ביעבו, מוי ידים לצימך, חג מזמן מסוס, אני שמך גם עצת הזה, ושמקרו קודש הזה, זמן חירושינו, מקרו קודש, זכר ליציאס, מסרויים, ומפני חתרינו, גודים למארצינו, ונזרחקנו עליו נושאינו, ואינו מיוחדים לאלוש ולראש ולשכח ובית לפניך ולעשות חבישים בבית ראשך ובבית שעתות ובקודש מקושמך עולוב בני היות ושתהלכו במקדושך וירוש ומפניך עדינו אלינו ארצינו ולרחם אשתוש ושרחם עלינו ולמדושך וברחמך ורבים סבני מאירוש גדו לכבוי דו יורינו מלכנו אלינו גדו לכבוי מלכוס עלינו מאירו לא יבא ואינו עושה עלינו די מכל חוי וקורף מזורנו מבין הגויים ולפוצצינו כנס מיד כתי אורץ אבינו יצינו יחודו דין אבינו זם ותמידוש ומשמוך הסוילום שמנצל פני ראש כל מיני חמישים ונגיד סדרון ונוספים כאילו חוצרון ותמוספים חג המצס הזה ויהיה מתחות הידיש הזה נעשה ונגדיל לפניך ביעב וכמיתוס רצינך וכמי שקשבת עליהם בשביל עושךו על די מושבתך ומתחווי דרךו קומו והקרבתם מישהו אלו לרינוי פור מלמוקו שניים והילכות ושיבח פוס בנישון התמים במי הולכם מנחוס המסכם כי מדובו כשישרינו לפור שני ישרינו לרעיל וישרו לכבש והקידוש כמשל לחפש נשמדים כאילו חוצרון